ההחלטה שהכי מעסיקה סטודנטים זה להחליט איפה ללמוד. אז יצאנו לסדרות בשביל לבדוק מהם השיקולים של הסטודנטים במכללת ספיר, שגרמו להם לשים את המצב הביטחוני בתחתית סדר העדיפויות. המצב הביטחוני, אני חושב שבכל הארץ היום זה מסוכן. השיקול היה פשוט חברתי, יש לי פה הרבה חברים שלומדים כאן. אני אשקלונית, אז השיקול הביטחוני הוא בערך אותו דבר כמו שאני חיה באשקלון, אז זה לא באמת משנה משהו. גם בגלל שזול. וגם כזאת מכללה שיש לה שם ממש ממש טוב. זה קרוב לבית, זה מקום טבעי ללכת בשבילי ללמוד בו. מכללת ספיר ממוקמת בלב המתיחות הביטחונית, ולא יכולתי שלא לטעות האם זה משפיע על היחסים באוכלוסיית הסטודנטים הרב תרבותי. המצב הביטחוני לא משפיע על היחסים, אנחנו אנשים בוגרים, אנחנו יודעים לעשות ההפרדה. כמו במלחמה קרה, זה שקט, לא מדברים על זה. לפעמים זה נגרר למריבות מפגרות, אבל בדרך כלל דווקא היחסים הם מאוד בסדר, חיים פה ביחד. יש איזה מין שיח כזה של מה אם יהיה פה איזה מבצע או מלחמה. ברגע שיש התראה כולם בני אדם, כולם פשוט רוצים לשרוד ברגעים האלה. יש לי המון חברים מגוונים מכל העדות ומכל הדתות. זה לא משהו שמרגישים פה בכלל, להפך. אני חושב שהאווירה הלימודית הזו יוצרת משהו שהוא באמת מדהים וגם דוגמה לכל מי שמסתכל מבחוץ, שיראה איך אפשר להתנהל גם בדו-קיום, גם כשאנשים הם שונים ובאים ממגזרים שונים.